שלוש, מתמיר חן, אני פיזיותרפיסט. אני רוצה להציג בפניכם מספר תרגילים לאחר ארתוסקופיה של מפרק הירך. על מנת להפעיל את השריר סביב הירך, אני מבקש מדניאל המנותחת לקפץ את שריר הארבע ראשי. הקיבוץ הנכון של השריר הוא על ידי בעצם משיכה של הפיקה כלפי הגוף, כאשר האצבעות מופנות אלינו. אני מבקש מדניאל לקווץ את השריר הארבע ראשי ולשחרר. רואים שהשריר עולה ולא האגן, וזה הקיבוץ הנכון. התרגיל השני שאני רוצה להדגים הוא קיבוץ של שריר התאומים. כדי להגביר את זרימת הדם לגפה, חשוב מאוד להפעיל את שריר התאומים. הקיבוץ מתבצע על ידי הנעה של כף הרגל למעלה ולמטה בצורה איטית ומבוקרת. כאשר השריר מתכווץ, אנחנו מונעים סיבוכים של קרישי דם שעלולים להצטבר באזור התאומים והגפה כולה. אנחנו חוזרים על הפעולה 10 חזרות, מנוחה של חצי דקה, 3 סטים. התרגיל השלישי שחשוב לעשות זה לשמור את טווח התנועה של הירך. אנחנו מקפלים מגבת ושמים אותה מתחת לברך. כאשר התנועות הן קטנות, עד 30 מעלות במפרק הירך, אני מבקש מדניאל למשוך בעזרת המגבת את הירך ולהחליק את הרגל כלפי מטה בצורה איטית, מבוקרת וללא כאב. אנחנו חוזרים על הפעולה 10 חזרות, נחים חצי דקה למשך 3 סטים. בימים הראשונים, בגלל כאב, קשה לשים משקל על הרגל. על מנת לתרגל את הנסיעה משקל, אנחנו לוקחים את הרגל המנותחת קדימה, הרגל הבריאה לאחור, והידיים נשענות על שולחן ומיטה. אנחנו מעבירים בצורה מבוקרת ואיטית משקל לרגל המנותחת קדימה ולאחור. אנחנו חוזרים על הפעולה 10 חזרות, נחים חצי דקה למשך 3 סטים.